אנחנו נתקדם בהלכות היפות של ריבית. אנחנו היום נתחיל נושא חדש, כאשר כל אחד כמו מבין שכל הרעיון של ריבית בנוי שהתורה אומרת, בן אדם, אם אתה נותן הלוואה לשני, סיבת נתינת הלוואה, כי זה מצווה דורייתא, לעבוד ליהודי. יש הרבה מאוד שכר לכל מי שמלווה לשני חינם, עד כדי כך שהרמב״ם אומר שמצוות הלוואה זה יותר גדול ממצוות צדקה. אומרת התורה, אתה מלווה לחבר שלך חינם כדי לעזור לו לקיים מצוות השם, בשום פנים ואופן לא תיקח ממנו שום תוספת, גם אם הוא רוצה לתת לך, גם אם הוא מתחנן אליך לקחת, אתה לא תיקח ממנו שום תוספת. אתה מלווה לקיים מצוות השם. עכשיו יש נושא מעניין, מה קורה שכנים, חברים, בני משפחה, קרובים, לומדים באותו כולל, חברות, וכל מיני דברים שאנשים קרובים אחד עם השני. כאשר עד היום היו נותנים לשני כל מיני דברים. היה עושה לו קפה, היה מביא לו בורקס, בחורים שיושבים יחד בחדר, אחד ייתן לשני גם קולה, שפותח בקבוק קולה, וכמובן מי שלומד חבריסה שלו, יעשה קפה לעצמו, יעשה לחבר שלו. שכנים בבניין, יש ידידות בין שכנים, לפעמים עופים אצל אחת חלות, אז יש לך גם חלה לשכנה, וקרובי משפחה וכדומה, יש הרבה אנשים שנותנים הרבה דברים לשני. עכשיו קרה מצב שהנותן הזה הלך ולקח הלוואה של, לצורך הדוגמה, 10,000 שקלים, מאותו שכן או חבר שמדי פעם הוא נותן לו כל מיני דברים. עכשיו הוא הפך הלווה שלו. עכשיו הוא ימשיך וייתן לו חלה וכל מיני הטבות וכל מיני טובות, אולי לפעמים גדולות ויקרות אפילו, שהוא היה נותן לו עד היום. האם מותר להמשיך ולתת את זה גם מהיום? אומרים, לא, לא, רגע. נוצר מצב חדש שהפכת להיות אלוהי ושלו. איך אתה עכשיו תתן לו, כאשר בעצם יוצא שאתה נותן למלווה, אולי זה ריבית ממש, יכול להיות זה לא ריבית ממש, רק נראה כמו ריבית, יכול להיות שהבן אדם יתרגל, ואז כבר בראש הוא נותן את זה כבר בשביל הלוואה. השאלה מה הלכה? אני צריך לדעת, לכל המקרים האלו יש הלכות יפות, מדויקות, בנוי בגמרא בראשונים, ואביס יוסף, בשכנוך, בפוסקים, ועד אחרונים. אז קודם כל, העיקרון של הנושא הזה נקרא לזה שכנים, חברים וידידים, שהיו נותנים עד היום כל מיני דברים, ונוצרה הלוואה אם מותר להמשיך ולתת. התשובה היא, מותר לך להמשיך ולתת כל אותם הדברים שהיית נותן עד היום, אבל ארבע דברים ואופנים ישנו, שכל אחד מארבע אופנים יהפוך לך גם את מה שנתת עד היום לאיסור שלא תוכל לתת אותם בתנאים ובאופנים שמיד נפרט אותם בהמשך. אז שוב פעם, מותר לך להמשיך ולתת כל מה שעשית עד היום, אתה צריך לזהר ולראות שלא תיכנס בארבע אופנים האלו, אבל צריך לדעת מה שלא נתת לה עד היום. ועד היום חברותו שלך מדי פעם היית עושה לו קפה, מקסימום וכדומה, מהיום אתה מביא לו בורקס, מביא לו פחיות, ואף פעם לא עשית לו. אז זה ודאי שעשו לך מהיום להתחיל ולתת לו, כי הוא הלווה לך. זה ודאי ריבית, זה לא קשור כי הוא חבר שלך. הוא חבר גם עד היום ולא נתת לו. ודאי שדברים שאתה מהיום מתחיל לתת לו, זה ודאי אסור. כי זה ודאי ריבית. אנחנו מדברים על דברים שהיה נתון במילא, האם מותר להמשיך ולעשות, אז אמרנו שמותר. חוץ, אופן הראשון, אם הבן אדם מפרש. הוא מפרש שהוא נותן את זה בשביל הלוואה. למשל, באחד הדוגמאות, אנחנו שמנו בסמדרש ולמדנו, ובאמת אנחנו שומעים שבחלק השני של השולחן יושבים חברוסה, ואחד מביא קפה לשני ואומר לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך, אתמול הכסף שהלווית לי כל כך עזרה לי, אני הרגש שהיום אני מגיע לכל, דבר ראשון עושה לך קפה. מה עשה בן אדם הזה? יכול להיות שמדי פעם הוא עושה לו קפה. אבל מה הוא מפרש עכשיו? שלמה הוא עושה לו קפה? בשביל הלוואה, אז הוא הופך להיות קפה של ריבית. כי אתה אומר, זכותך לעשות מה שאתה רוצה. אחד אומר, אבל מה אתה רוצה? אני עושה כל יום. אומר, נכון. אחד אומר לשני, אני נותן לך כל יום קפה. היום הוא מביא לו קפה, אומר לו, אני רוצה שקל עבור הקפה. והחברותה לוקח את הקפה ושותה. אומר, אני לא משלם לך. אתה נותן לי כל יום, לא מוכן לשלם לך. הוא חייב לשלם לו פי חושן שקל או לא? מה התשובה? ודאי שכן, סליחה, זכותי, זה קפה שלי, עשית לך קפה, נתת לך פחית, נכון כל יום נותן לך את זה בחינם כחבר, היום אני לא רוצה לתת חינם, זה זכותי, זה שלי. אז ודאי אם הוא ייקח את זה בלי כסף, הוא גנב, הוא צריך לשלם.
אותו רעיון, נכון שעד היום נתת, אבל זה שלך בזכותך. והיום אתה אומר שאתה נותן את עבור הלוואה, אז בעצם אתה אומר, מהיום אני כן נותן את עבור ריבית, אבל עדיין שזה עושה. זאת אומרת, מפורש, שבן אדם מפרש שהוא נותן את עבור הלוואה, זה ודאי הופך להיות אסור. צריך לדעת שאנשים עושים את זה ממש בידיים. חבל מאוד. יש הרבה אנשים, אחד אומר לשני, תגיד לי, אתה יכול לקחת את טרמפ הביתה? אומר, ודאי, מה, הלוות עלי 10,000 שקלים, אני לא אקח אותך טרמפ? מה עשה אותו בן אדם? יכול להיות שהיה לוקח אותו טרמפ במילא, אבל עכשיו מה הוא אומר? שהוא עושה זה בשביל הלוואה, או זה סתם הורס את עצמו. אנשים חושבים, הוא רוצה להראות לחבר שלו, למלווה שמכיר לו טובה, אז אומר, ודאי, אני אקח אותך בשביל הלוואה, אבל הוא רעס את הכל. כי צריך לדעת, הלוואה שאתה נותן, השם בשום פנים ואופן לא מוכן, שאחד ייתן לשני עבור זה. השם כתוב בתורה, ייתן לך הרבה מאוד דברים. אנחנו צריכים להגיד כמה וכמה שיעורים על גודל השכר למי שמלווה חינם. אבל מאותו הלווה בשום פנים ואופן, אתה לא תיקח ממנו שום דבר, ולכן בעצם צריך לדעת שמפורש זה הופך להיות אסור. לשאלות בהלכות ריבית, מהשעה 8 בבוקר עד השעה 1 בלילה, בקו ישיר 02-501-5920.